פרופסור בטכניון וראש המסלול לעיצוב תעשייתי. אני גם היזם של מה שנקרא דיזיינטק, שזה יוזמה חדשה בטכניון לקידום עיצוב. יש בה מרכיבים של מעבדה, שאני אראה חלק, אני אראה חלק, מרכיבים של הרצאות והרצאות אורח. ולאחרונה גם מוניתי להיות ראש מרכז היזמות והחדשנות, אבל זה עוד חדש, זה כובע חדש, לא אדבר על זה. אני גם קו-פאונדר של חברת פנזה, שפיתחה חלק מהדברים שאני משתמש בהם גם בהרצאה הזאת וגם בטכניון, מעבדה תפיסתית, נדבר עליה אולי גם מעט אחר כך. מה החשיבות של עיצוב היום לעומת העולמות שאנחנו מכירים? באמת בקצרה, עיצוב היה קישוט נחמד לתעשייה שבוססה בעיקר על מהנדסים, ומעצב היה למעשה המעצבים, מעצב, מעצבת, צריך להגיד שאני אומר את זה בלשון זכר תמיד גם שכיפה, היו בתחתית הסולם התעשייתי, דרך כלל מחלקה קטנה בתוך מפעל גדול, עם מעט מאוד יכולת להחליט, בדרך כלל מביאים את התוצרים, במיוחד בעיצוב תעשייתי, בסיום התהליך ההנדסי, אומרים בואו תקשטו לנו את העניינים. אנחנו נמצאים היום בעצם בסיפה של מהפכה תעשייתית רביעית. אז אם תיארתי כמו שתיארתי במהפכה התעשייתית הראשונה, כמעט ולא היו מעצבים, במהפכה התעשייתית השנייה התחילו להיכנס מעצבים, השלישית מעצבים כבר היו יותר דומיננטיים, במהפכה הרביעית לעיצוב יש היום משמעות מכרעת. למעשה המעצבים והמעצבות בעיניי הופכים להיות נקודת הלפנה במהפכה הזאת, גם בגלל שתהליך הייצור הוא כבר לא נשען על הנדסת תאורה, אלא יש איזו נקודת מפגש בין הרבה מאוד רכיבים שהעיצוב יכול להיות המנהיג שלה, המוביל שלה. אז מעצבים הופכים להיות גם, יכולים להפוך להיות מנהיגים ומובילים, וגם למעשה איזו נקודת מפגש מאוד מאוד קריטית, כי צריך להגיד, במהפכת התעשייה הרביעית, אני לא אפרט עליה, הדוגמה, מעצב יכול לרכז סביבו כוח ייצור מקומי ולהתחיל בעצם להיות יזם בעצמו. כשהמהפכת התעשייה הרביעית מופיינת באקספוננטיות, וזה אומר שאנחנו לא יכולים לשער ולדמיין מה יהיה בעצם מכלול התופעות שאנחנו נראה בקרוב. השיא של המהפכה התעשייתית השליטית זה היה הקמת, כמו שלנתניה יש אזור תעשייה, אזור תעשייה נתניה, או בחיפה זה היה אזור המפרץ. למעשה לעולם נהיה מפעל אחד גדול שנקרא סין. כל הדבר הזה הולך להתמוסס, לעבור תהליך של התמוססות, ואנחנו רק בתחילת דרכנו פה. למעשה חלק מהשינויים האלה, אני מדמה את זה לאותם ילידים שעדיין קיימים בג'ונגלים, ופתאום הם רואים איזה דרון כזה שעובר ומצלם אותם. והם מסתכלים עליו ורואים בו אויב. חלק מהאנשים רואים במהפכה התעשייתית הרביעית עם כל המכלול שלה, משהו שהוא מבהיל מאוד. ואנחנו צריכים לראות את זה כך, כי הרבה מאוד מהדברים שאנחנו פוגשים אותם היום, זה ניסוי ענק במיליון. במאות מיליוני בני אדם שלא התרחש בעבר. והמון המון נושאים עדיין לא סגורים. לא נושא הפרטיות, לא נושא חלוקת זמן בין חיים ועבודה, לא נושא הנוחיות, לא נושא הבריאות, הרבה מאוד דברים לא סגורים. אנחנו נעשה בתחילת דרכנו במהפכה הזאת. וחשוב לא להיבהל, ובעיקר לדעת איך לקבל את זה. וכשאני נכנס עם התיאוריות של עיצוב וחשיבה עיצובית לטכניון, אני נמצא בקונפליקט מובנה בין מדע ואומנות. אז הקונפליקטים המובנים האלה הם לכאורה קונפליקטים, אבל אני אציג אותם למרות שהם קונפליקטים לכאורה,
כי הם נמצאים בראש של אנשים. ניתן דוגמה. פתוח לעומת סגור. לכאורה אמנות אמורה להיות סגורה. אף אחד לא יציע, ובטח לא ינסה להציע, לשנות יצירת אמנות. לא מוזיקלית, לא ציור, לא פסל. גמור. זהו, אף אחד לא ייקח שם מזמל ויגע בפסל של דוד של מיכלאנג'לו. זה לא משנה שזה לא גמור, זה לא משנה שאפשר לתקן, יצירת אמנות גמורה. בקונפליקט, מערכת הנדסית היא לא גמורה, היא תמיד פתוחה, מערכת מדעית היא תמיד פתוחה, על ידי החוקר הבא שנשען עליה. מניע, לכאורה, עוד פעם, הכל לכאורה, לכאורה במדע המניע הוא חיצוני, לכאורה באמנות המניע הוא פנימי נפשי. לכאורה במדע המניע הוא רציונלי, ולכאורה באמנות המניע הוא רגשי. גם תפיסה לא נכונה על שני הדברים. עוד תפיסה לא נכונה זה שמדע והנדסה מבוססים על אבולוציה איטית של נדבך על נדבך, לעומת זה, האמנות מבוססת על פנטזיה, כדומה, מדע בדיוני, ספרות מדע בדיוני. זה גם לא נכון, דרך אגב, אנחנו רואים את זה, מופיע בסרטי מדע בדיוני משנות ה-60 וה-70, שניחשו מאוד מאוד מדויק את מה שיקרה היום. אותו דבר, הקונספציה הזה שמדע וטכנולוגיה הם מאוד פרקטיים, ואמנות היא מאוד אוטופית, רחוקה ומייצרת עולם. אותו דבר לגבי זה שמדע הוא מאוד ברור, ואומנות צריכה להיות מרובת שכבות. ככל שיצירת אומנות מרובת שכבות, כך היא יותר עשירה, כך היא יותר טובה. ולעומת זה מדע הפוך, אתה צריך לכתוב מאוד ברור מה המאמר שלך המדעי לג'ורנל הבא. גם לא נכון. אנחנו יודעים את זה בדיוק, במיוחד בתחום, כמו שאנחנו מתקרבים יותר ל... מדע שעוסק בקוסמוס ובפרטיקלס. אני לא אגיד את כל הדברים, אבל לדוגמה, מדע צריך להיות מאוד מדיד וכמותי, ולעומת זה, אומנות היא מורגשת, היא חותנית. גם לא נכון. אז כל הדברים האלה יוצרים תחושה שאנחנו בעצם בעולם מנוגד, אנחנו בהפכים. אנחנו מנסים להביא עולם כזה לתוך הטכניון, אני נתקל באנשים שממש לא מבינים על מה אני מדבר, ואפילו רואים בדבר הזה אויב, שצריך להשמיד אותו כמה שיותר מהר, כי זה מאיים על המדע הטהור, הרציונלי והמדויק. אבל אנחנו יודעים שזה לא נכון. יש אומנות שהיא אומנות רציונלית והגיונית ונבואית. אם ניקח לדוגמה פשוטה, בדיוק השבוע אני הזכרתי דרך אשתי בעניין הזה של הפוינטליזם שמבוסס על תורת הצבעים, של מעגל הצבעים. אז על מה מבוסס היום הסך או המקרן שאנחנו רואים בו, אם לא על פוינטליזם? זאת אומרת, האמנות ניבדה את עולם הפוינטליזם, יכולים לקחת את האמנות של דושן, ומי שמכיר את האמנות של דושן ולהגיד, הוא ניבא את רוב מה שאנחנו חווים היום כאמנות, בתחילת המאה הקודמת. כך שעיצוב במובן הזה הוא משהו שיודע לתווך בין שני העולמות הלכאורה מנוגדים האלה, כי הוא יודע לשים רגל במדע ובטכנולוגיה, הוא יודע לשים רגל באומנות, הוא יודע לנוע בטווחים ביניהם. אני אראה עבודות שלי עוד רגע, אני אראה איך אני נע בין הטווחים האלה ויודע לעמוד בין שני הרגליים. ולמעשה עיצוב הוא זה סוג של סוס טרויאני שמסוגל להיכנס לטכניון בתחפושת של משהו נדרש לכלכלה, ותמיד אומרים, אוקיי, החברה הכי עשירה בעולם או שווה בעולם זה אפל, ואפל מספר 3 באפל עזב עכשיו. ומספר 3 בחברת טכנולוגיה אומר משהו. אז הסיפור של אפל תמיד משכנע ועוזר. נקודה נוספת שקשורה לחשיבה עיצובית זה התפיסה בעצם של איך אנחנו פוגשים את העתיד שלא מתוך העבר
וזה נקודת מפגש מאוד מעניינת בין מדע ואומנות. וכמובן עם העיצוב באמצע. זה התפיסה הזאת של no box. אז אני אומר את זה בקצרה כי יש לי רבע שעה ואני חייב לסיים עוד מעט. אז בקצרה, כולנו מכירים את התפיסה של in the box. ואפילו הגלריה הזאת היא סוג של בוקס, ה-white box. כאן היא אפורה, אבל קשורה לבוקס. בעצם זה כל מכלול התפיסות והאמונות והקונספציות שאנחנו מאמינים בהן, אנחנו משוכנעים בהן גם, גם הן רציונליות ומבוססות על מדע, אבל הן ידועות לנו. ואז אפשר לייצר בעצם יצירתיות בתוך הקופסה, יש הרבה מאוד, רוב המדע והאומנות מייצרים יצירתיות בתוך הקופסה. רוב האומנות שנעשית היום, נעשית בתוך קופסה שנקבעה על ידי מובילי דרך, לדוגמה, אומנות המיצג הייתה משהו חדש בשנות ה-60 וה-70, והיום יש הרבה אומני מיצג, פועלים בתוך הקופסה הזאת שנקראת מיצג. אותו דבר גם מדע. ואז יש יחידי סגולה שמייצרים פריצות אל מחוץ לקופסה. זה מה שנקרא חשיבה מחוץ לקופסה, והיום כל מרכז יזמות, חדשנות, יצירתיות אומר, אנחנו חושבים מחוץ לקופסה, וכמובן שמהר מאוד מגדילים את הקופסה כדי שאתה תהיה בתוך הקופסה. זה קורה היום תוך שעה בערך. ברגע שפרסמת משהו, אתה קורא בתוך הקופסה. פעם זה היה קורה עשור, היום זה קורה במחי פייסבוק אחד, כולם מתייגים אותך ואתה כבר בתוך קופסה החדשה, השטג כזה או אחר. ויש חשיבה שאמורה לקלוט את מה שקורה בעתיד, ואנחנו נמצאים באקספוננציאליות שבה הרבה דברים בבת אחת לא יהיו מובנים לנו ומוכרים לנו, והם יהיו חדשים לנו. והסיבה היא בגלל שהמהפכה התעשייתית הרביעית היא מכלול של מהפכות בו זמנית. היא אוסף של דברים. אם המהפכה הראשונה הייתה קיטור, השנייה הייתה חשמל וקו ייצור, השלישית הייתה מחשוב, הרביעית היא אוסף של הרבה מאוד דברים, חלקם ידועים לנו במקצתם, חלקם לא, שבאים אלינו בגלים אקספוננציאליים, כי יש מאות אלפי חוקרים ומפתחים ואנשים יצירתיים שפועלים עכשיו בו זמנית, לראשונה בתולדות האנושות, זה לעשות דברים חדשים, ופה אני אומר דברים חדשים זה לא דווקא לטובה או לרעה, אנחנו צריכים להיות מוכנים לפגוש את שני הדברים האלה, גם את הדברים הניטרליים, ואנחנו יותר ויותר נעמוד מול המצבים האלה, של אין קופסה, אנחנו לא יודעים להגדיר את מה שמגיע עכשיו, אנחנו צריכים להגדיר מחדש דברים שנוכל להקל אותם. ואז אנחנו פוגשים מצב שאנחנו ללא קופסה. אנחנו צריכים להתחיל לאמן את עצמנו להיות אל מול מצבים כאלה יותר ויותר, כמובן בתוך הקופסאות המוכרות שלנו, אבל כדי לפגוש את מה שמגיע אנחנו צריכים להיות מוכנים לפתוח דברים שהם לא קופסאות. כשאתה לא רואה את הקופסה בעצם, אלא יותר מתמזג עם הקופסה. מתודולוגיה לגבי זה אני לא אפתח. חמש דקות. ייצור הופך להיות בעצם האב של הרבה מאוד דברים, וזה בעצם מה שאנחנו הופכים את המרכז הזה שנקרא דיזיין טק בתוך הטכניון. מתודולוגיה שאנחנו משתמשים בה זה המתודולוגיה של 7D, שמשתמשת במטאפורה טבעית, מחריש לקציר, לא אפרט עליה, אני אדלג עכשיו, אגב לא אדלג, אני אתן את הדוגמה הזאת, כי היא מאוד רלוונטית, כי יש פה קרח, ואולי נפשית זה משהו, ומשהו יצנן אתכם. אז אתן דוגמה למשהו שלא היה שייך לשום קטגוריה, פותח במשימה עבור חברת קטר שעמדתי בראש מרכז החדשנות שלה, וזה היה לאפיין משהו לאלתור הזה שנקרא בקט של קרח. ולמעשה, מתוך הסקיצות האלה, בחרנו רעיון של חיבור בשולחן לקולר. ונוצר לנו בעצם היבריד של שולחן וצידנית, ואז מנהלי השיווק אמרו, תקשיבו, זה אי אפשר להכניס את זה לשום מקום, כי בחנויות או שיש שולחנות
באגף נפרד, או שיש צדניות באגף אחר, את זה אי אפשר להכניס לשום קטגוריה. ולא צריך להגיד שזה לא רק שהפך להיות להיט, זה פעם ראשונה, זה המוצר הראשון, שאותו קטר הוציא על השוק כמשהו שלא שייך לשום קטגוריה, והתחילו להעתיק את קטר. וחברות רציניות בארצות הברית העתיקו אותה. דבר דומה היה הפיתוח של כליאת פלסטיק בהזרקה. במקום לתת לסיניור פיליפיני לקלוע כיסאות, עשינו את זה בתהליך של הזרקה. ויצרנו רהיטים שעשוי בצורה של סריגה או כליאה. זה הפך להיות חברת ענק נפרדת של קטר. אתם רואים כאן את הכליאה הזאת בשיטה של הזרקה, אני לא אפרט. וכמובן המרכז הזה הפך להיות אחר כך מה שגרם לקטר להימחר ב-1.7 מיליארד דולר. חברה שבבסיסה נקרא לזה מיטק או לאוטק. למה? בגלל שחדשנות היא לא רק במשהו שהוא אפליקציה או תוכנה. בוא נגיד שהסיכויים להצליח באפליקציה הם נמוכים ב-90% מהסיכויים להצליח במערכת ריהוט כזאת. נגמרו ה-15 דקות, אז אולי אני אראה לסיום מוצר הפוך לזה, מוצר שהוא יותר בסדרה מאוד מאוד קטנה, one off, שעשוי מלפט אובזר, זה מסוג של שאריות, של אלומיניום, שהוא יותר קרוב לתחום של אומנות בעיצוב, שעשיתי ב-2003 את העתק הראשון שלו, נקרא שולחן בגדד, והוא בעצם נעשה לכבוד הפלישה של בעלות הברית של שפלשו לעיראק ב-2003, והוא אמר דבר פשוט, תראו, זה הולך להיות מאוד מאוד מסובך, כמעט כמו להלחים אלומיניום, ולהקים דמוקרטיה בעיראק זה פנטזיה אמריקאית, לכן קראתי לשולחן ניו בגדד, כמו ניו יורק או ניו אינגלנד או ניו אמשר, וזה הולך להיות לכם מאוד מסובך. ויצרתי את המפה של בגדד על גבי שולחן בגודל כזה עבור חברת אדרה. נוצרה גם וריאציה יותר קטנה, כאן זה בגלריית אדרה במילאנו ב-2005. אחרי כמה שנים ראיתי את השולחן הזה מופיע, שלחו לי כמובן, בהודעת מכירה של וילה ענקית ב-20 מיליון דולר. שולחן נמצא בתוך המילה, הוא שייך למי שמכיר את מזהה את הפרצוף? מה? לא שומע. מייקל ג'ורדן, יפה. רואים כאן את האחוזה שלו, 23. קיצור, מייקל ג'ורדן אכל על השולחן שאני הצבתי ארוחות בוקר במיזוג. אז תודה רבה לכולכם. רציתי פשוט להראות את המנעד הזה בין מוצר תעשייתי המוני מאוד, כמו השולחן בר הזה שיוצר במאות אלפים עבור חברת קטר, לעומת שולחן שיוצר בכמה עשרות בודדות, אפילו פחות מעשרות, עבור חברה אחת, ובמנעד הזה בעצם בין אומנות והנדסה, העיצוב יודע לנוע ולזוז. בקרוב אתם תשמעו עוד שתי הרצאות מתוך המעבדה של עזרא ועופר, אז זהו, תודה רבה.